מאחר ואנחנו נמצאים היום במלאת 50 שנה למלחמת ששת הימים, בדיוק 50 שנה, מצאתי לנכון לתת תשומת לב לאותה תקופה, לאותה מלחמה ששינתה כאן את כל המזרח התיכון ובראש וראשונה את מדינת ישראל. בה' באייר תשכ"ז 1967, באמצע המצעד של יום עצמאות, העבירו פתק, השליש של ראש הממשלה העביר לו פתק, שהמצרים מתחילים לרכז צבא במדבר סיני. המצרים חסמו את מצרי טיראן וניתקו את מדינת ישראל מקשר עם כל ארצות אפריקה, אסיה. ישראל התחילה מיד בריכוז כוחות כדי לשמור על הגנה. ריכוז כוחות היבשה, גיוס מילואים. ישראל פנתה למעצמות ובראש ובראשונה לארצות הברית, שהבטיחו לנו ערבויות לאחר מבצע קדש ב-56, שיעשו משהו, אבל הם כמובן לא עשו. כל מדינות ערב קרתו ברית ביניהן, מצרים, סוריה, ירדן, עיראק, ערב הסעודית, כולם קרתו ברית, והצבא הירדני הועמד תחת פיקודו של מפקד מצרי. המצב הזה גרם לשיתוק המשק. אני עוד זוכר את זה כמו היום. כל צבא המילואים חנה בנגב. ימים חמים היו, חמסינים. מצב בלתי נסבל. לא עבדו, לא יצרו. המדינה התחילה להגיע לחנק כלכלי. בראש הממשלה עמד לוי אשכול, שהיה גם שר הביטחון. העם לחץ לאחדות. וכך בכ"ב אייר, ראשון לשישי, 67, הוקמה ממשלת אחדות. כשצורף לראשונה ראש האופוזיציה, מנחם בגין, ומשה דיין, כשר הביטחון. ראשי הצבא לא הסתירו את החשש מפני אסון כבד מאוד, כבד מאוד מאוד. אני אקריא לכם תקף את מאזן הכוחות. הם טענו שיהיו עשרות אלפי הרוגים והרבה הרבה יותר פצועים. כאן זה ספר שכתב אותו פרופסור מרטין ג'ילברט, אטלס הסכסוך הערבי-ישראלי. זה ספר שמשקף יותר מ-100 שנה, כל פעולה נמצאת כאן. כמה הרוגים, כמה פצועים, כל סכסוך, כל תקרית, הכל נמצא. וכשאנחנו מסתכלים כאן על מה שהיה בערב מלחמת ששת הימים, אם כן, העוצמה הערבית, 547 אלף חייל, לישראל 260. טנקים, ישראל 800, להם 2,500. מטוסים, לישראל 300, להם 957, פי 3. עם עוד הבדל קטן, המטוסים הישראלים שהמבוגרים שבכם עוד זוכרים אותם, היו מטוסי מיראז' צרפתיים ישנים. והמטוסים שלהם מטוסי מיג חדישים ביותר, שקיבלו מרוסיה בגרורותיה. כלומר, המאזן
נטע לצידם בצורה מאוד מאוד חזקה. ולכן הכינו בפארק הלאומי ברמת גן, קידישו את זה לבית קברות, לפני שהוא בא מבית קברות צריכים לקדש את השטח. והכינו שם 40,000 מקומות קבורה. בנוסף, בתל אביב על יד הים גן העצמאות, שהיה אז הרבה יותר גדול, כי עוד לא היה את מלון נילטון, הכינו 20,000 קברים. 60,000 קברים הכינה המדינה. אני כבר לא מדבר מה חשבו על פצועים. אז תבינו מה היה המצב. במסגרת רעיון בעיתון, עם דוב גולדשטיין, שהוא היה ממערכת מעריב, והוא כתב את הספר האוטוביוגרפיה של יצחק רבין, שהיה רמטכ"ל באותה תקופה. סיפר דוב גולדשטיין מה שעבר על יצחק רבין באותם שלושה שבועות. יש ממשלה, אבל אין שר ביטחון. לוי יש כל האדם חלש מאוד, מטבעו. אם הוא היה גם ראש ממשלה וגם שר ביטחון. המצור המצרי נמשך שלושה שבועות, מדינת ישראל הולכת ומתמוטטת מבחינה כלכלית, אין תעשייה, אין מסחר, לא נוסעים, לא באים, אין הכרעה. רבין מרגיש שראש הממשלה לוי אשכול, שהיה גם שר הביטחון, מצפה ממנו, שאף על פי שהוא רק רמטכ"ל, שיתפקד גם כשר ביטחון. שהוא יבוא ויאמר, זה מה שצריך לעשות. בימים הקריטיים האלה היה מעשן 80 או 100 סיגריות ביום. הוא ישן בין חצי שעה לשעה ביממה. ואז בן גוריון קורא לו. הוא מעריץ את בן גוריון. הוא הולך לפגישה. בתחושה שהנה סוף, סוף, הוא ישאב עידוד ממישהו שיחזק את ידיו. אבל לאסונו קורא לו בדיוק ההפך. בן גוריון אומר לו את הדברים הכי חמורים בעולם. הוא אומר לו, מעולם לא הלכנו למלחמה בלי שותף אסטרטגי מעצמתי. כשבן גוריון תקף ב-56 את סיני, זה היה בשותפות עם אנגליה וצרפת. הם עשו את כל המלאכה של חיל האוויר. אתה תביא את מדינת ישראל לשואה יותר גדולה מהשואה באירופה. זה שובר אותו. במתח שבו הוא מצוי שבועיים וחצי שקדמו לשיחה בחוסר המנוחה, בחוסר השקט, בהיעדר היכולת להישען על ממשלה מוצקה שיודעת מה היא רוצה, הוא מרגיש שנפל עליו נטל, שהוא לא יכול לעמוד בו. בן גוריון אומר לו, תתחפרו, אל תראו יריעה, ואז הוא נשבר. רבין, הרמטכ"ל, נשבר. המראיין שואל את גולדשטיין, אני מבין שאי אפשר לא אז ולא עכשיו לרכך את המילה נשבר. וגולדשטיין משיב נחרצות, נשבר. המראיין שוב שואל, יש שבירה פיזית? יש התמוטטות נפשית? וגולדשטיין משיב התמוטטות עצבים. הוא עייף, הוא לא יושן, הוא משתעל, הוא מלא ניקוטין, הוא מקיא. בשלב זה חיפש רבין מישהו להעביר לו את הפיקוד. רבין קורא לראש אג"ם עזר ויצמן ומבקש ממנו, אני לא יכול לשאת בתפקיד, קח את זה אתה, תהיה רמטכ"ל במקומי. עזר סירב, ויצמן אומר לו, אני לא יכול. אם אתה מתפטר, זו פגיעה מורלית קשה כמו אובדן של שתי חטיבות. לא נוכל לעמוד בזה. קח לך את הזמן, תתאושש, תנוח ותחזור לפקד. ואומנם כמה ימים לא ראו אותו, מה היה באותו זמן שלא ראו אותו, איפה הוא היה, מה הוא עשה, זה משהו לוטה בערפל, ויש על זה שמועות שונות, ואני לא רוצה להיכנס לזה. לא רלוונטי.
דיין הוא קצה הקרחון החשוף. ובכן, המדינה נמצאת במצב קטסטרופלי, ראש ממשלה שלא יודע מה לעשות, רמטכ"ל שהתמוטט, מדינה שנמצאת בקריסה. ביום שני, קבע ואייר, בשעה 7:15, יצאו כמעט כל מטוסי חיל האוויר הישראלי, 197 מטוסים, להתקפה על חבל האוויר המצרי, מטוסיו ושדות התעופה. רק 12 מטוסי קרב נשארו בשדות התעופה בארץ כדי להגן על שמי המדינה. אתם מבינים את הסיכום? הארץ נשארה חשופה. התוכנית שוכנה הרבה זמן מראש, אמרה, נתקיף את שדות התעופה, את חיל האוויר, ולאחר מכן נתפנה להתפפל בכוחות היבשה. הייתה כאן סכנה עצומה, הימור נורא ואיום. אם המטוסים היו מתגלים, הם היו מחוסלים. היו למצרים טילים מצוינים תוצרת ברית המועצות. מערך נ"מ מסיבי ביותר. מטוסי תקיפה מהמצוינים שבעולם. וכאן קראו הניסים. ועל הניסים האלה אני רוצה לדבר. ניסים. על הניסים ועל הנפלאות. ונשים לב, אלה דברים מאוד ארוכים, ואני מנסה לתמצת אותם בקצרה, שהזמן יספיק לנו. כל מטוסינו הגיעו לשדות התעופה בכל מצרים, בזמן בלי שהתגלו בכלל, בלי שהתגלו, בלי שנורתה אש נ"מ, בלי שהותקפו. כל המערך האנטי-אווירי העצום והחזק של מצרים לא פעל. כאן בישראל ישבו כל אנשי חיל האוויר וחיל מודיעין ולא הבינו מה קורה במצרים. איך זה שהם נמצאים בתרדמה? וכך, חצי שעה לאחר מכן, 7:45, המטוסים שלנו מפתיעים את כל שדות התעופה של מצרים עם פצצות מיוחדות שנעשו בצרפת על פי הזמנה הישראלית. הם פוגעים קודם כל בכל המסלולים כדי למנוע המראה של מטוסים מצריים. אלה פצצות שיוצרות חור באדמה בעומק 1.5 מטר וקוטר 5 מטר. פצצות שהוזמנו על פי תוכנית של מומחי ישראלי. בתוך שעה הושמדו למעלה מ-200 מטוסים מצרים. לאחר שיצרו את הבורות במסלולים, התחילו לתקוף את המסלולים, את המטוסים שחנו למסלולים. כמחצית חיל האוויר המצרי הושמדה בשעה הראשונה. אף מטוס לא הצליח להמריא. כי גם אם היו מצליחים, הרבה מטוסים שלנו היו נופלים. האבדות שלנו היו 8 מטוסים, 5 טייסים נהרגו, 2 נשבו, 1 חולץ. בשעה 9:45, בדיוק 3 שעות אחרי זה, הגל השני, המטוסים חזרו, תודלקו, צוידו וחזרו לאותם מקומות לגמור את העבודה. הושמדו עוד למעלה מ-100 מטוסי אויב מצרים ונוטרלו לחלוטין כל שדות התעופה. גם הפעם היה נס גדול. למרות שבגל השני כבר לא הייתה הפתעה, הם כבר ידעו שהם במלחמה, סך הכל נפל מטוס ישראלי אחד.
כפר כל כך הרבה שדות. הנ"מ לא נפגע, פגעו במסלולים, פגעו במטוסים, אבל כל מערך הנ"מ היה פעיל, ועוד איך פעיל. וסך הכל מטוס אחד נפל. גם הטייסים בעצמם לא הבינו איך כולם חזרו לבסיס. בשעה 10:45, בדיוק 3 שעות, לאחר פרוץ המלחמה, הוכרעה המלחמה. כ-300 מטוסים מצרים חוסלו, וכל השדות נוטרלו. לא היה אף אדם, לא בממשלה ולא בצבא ולא בחיל האוויר, שחשב שתהיה כזאת הצלחה. מפקד חיל האוויר אז, אלוף מוטי עוד, אמר, אפילו בחלומותיי הוורודים ביותר לא הייתי מעלה בדעתי הישג מדהים כזה. בעלות בריתה של מצרים, הם האמינו לדיווחי הכזב. אולי המבוגרים שבכם זוכרים, אני זוכר. היה רדיו ערבי, אנחנו ישבנו, אז שמענו את הרדיו, כל הרעם קראו לו. והוא סיבר שכוחותינו נוחלים ניצחונות בכל החזיתות. אז הם שמעו את זה, וכמובן החליטו להתחלק בניצחון. הם שלחו מטוסים, ירדן, סוריה ועיראק, להתקיף. הם התקיפו יישובים בתוך ישראל, גם בעומק. אבל זה נתן לגיטימציה לישראל לתקוף חזרה. ב-12:45 התחיל הגל השלישי של המבצע. לאחר 3 שעות הושמדו למעלה 100 מטוסים ירדניים וסוריים, ונוטרלו כל השדות. כך שביום הראשון נוטרלו כל חילות האוויר של אויבינו. ביום השני המשיך חיל האוויר לתקוף את עיראק, למרות שהיא רחוקה, גם היא נטלה חלק בתקיפה. והחל ביום השני התפנה חיל האוויר לעזור לחילות היבשה. אז למעשה, רבותיי, הניצחון לא היה ב6 ימים, אלא ב6 שעות. ב6 שעות כבר הושג הניצחון. אחר כך זה כבר היה רק השלמת העבודה, מה שנקרא. אבל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, איך זה היה? איך זה קרה? זה משהו לא יאומן. אז הדברים האלה התגלו כמובן מאוחר יותר. ואנחנו נספור את הניסים אחד לאחד. אם כן, הממשלה החליטה בקפה בערב, קפה אייר, לצאת למחרת בבוקר לתקיפה. זאת הייתה החלטה של הרגע האחרון. העירו את הקצינים הבכירים בבוקר, ב-5 בבוקר, ואמרו להם עכשיו יוצאים. והם בסוד עד הבוקר. באותו ערב, החליט סגן נשיא מצרים ושר המלחמה, עבד אל חכים עמר, לקיים מחר בבוקר סיור אווירי מעל סיני. הוא וכל הקצינים הבכירים יצאו ב7:00 בבוקר לסיור בסיני. הם עמדו לנחות שם ולהיפגש עם הכוחות. עוד מטוס אמרי עם ראש ממשלת עיראק במטוס נפרד. כדי לשמור על שלומם של אותם אנשים, החליט משום מה סגן נשיא מצרים ושר המלחמה לתת הוראה לכל יחידות הנ"מ לנצור את האש באופן מוחלט בין השעות 7:00 ל-8:00 בבוקר. כל פתיחה באש צריכה אישור שלו, לא מפקד שטח, לא אלוף ולא רמטכ"ל. רק פקודה אישית מפי סגן הנשיא ושר ההגנה. הבנתם? בדיוק בשעה שאמורים המטוסים שלנו לצאת,
הוא החליט בערב לנטרל את כל הנונים. דבר שאין לו אח ורע בתולדות העמים והמלחמות. יש שמועות, אבל לזה אין לי הוכחות. ככה סיפרו לי אז, חוגים את הדבר. שהרדה היה מכוון ומחובר אוטומטית לתותחים. שכשהופיע מטוס זר במקם, מיד הנונה מתחיל לראות. והבדיחה שהלכה אז, שאפילו ציפור עם ראש מתחתי, שהייתה אפה בשמי סיני, הנונם היה פותח עליה באש. עד כדי כך. הביא אומר שהיה צריך לנטרל גם את המקם. כדי לשבור על כל האח"מים, היו עוד שני מטוסים שטסו. וכך, שכל המטוסים שלנו לא נתקלו בשום אש על פי אותה הוראה מפורשת. אגב, היה דיון מתי לשלוח את המטוסים. כמה גורמים, ביניהם אלוף טל, שפיקד על הגזרה הצפונית, דרשו שהפצצה תהיה עם שחר. בדרך כלל זה מקובל במלחמות בעולם שהמלחמה מתחילה באור ראשון. אבל מישהו אחר הכריע ודרש שזה יהיה בשעה זאת. ולכן זה היה בשעה הזאת, לא כצפוי ולא כמתוכנן. אם כן, לפנינו רבותיי, כשהגיעו המפקדים, אמבר וכל האלופים, שהיו אמורים לנחות בשדה התעופה ברגף כפה, רפידים בעברית, הם כבר לא יוכלו לנחות, כי הם ראו שכל המסלולים כבר הרוסים. הם יצאו מקהיר בשבע, כשהם הגיעו לשם, כבר לא היה להם מה לעשות, רק לחזור. מטוסי חיל האוויר ביקשו רשות להפיל אותם, אבל הם לא קיבלו אישור, כי בארץ חשבו שזה סתם אזרחים נוסעים, מטוס אזרחי נוסע, זה מטוסי איליושין הגדולים. ככה ניצל כל מטה חיל האוויר שלהם. אם כן, זה הנס הגדול הראשון, שגרם לכך שהמטוסים שלנו נסעו בדיוק בשעה הזאת, בלי שום הטרדה של הנ"מ והטילים החזקים של המצרים. עכשיו מגיעים לנס השני. בבוקר היום הראשון של המלחמה, כמו גם בבקרים קודמים, הוציאו המצרים סיורים אוויריים, ארבע מטושי מיג-21 חדישים. סיורים אלה התחילו בשעה 4:30 לפנות בוקר והסתיימו ב-8:30. 4 שעות כל בוקר סיורים לראות אם באה התקפת פתע של ישראל. כמו שאתם יודעים, זה הזמן שמתקיפים בבוקר. באותו יום גם כן יצאו הסיורים. אבל בדיוק הסיור של 7:30 לא יצא. משום מה לא יצא הסיור, 4 מיגים לא יצאו. הגנרל אלחמיד דגירי, מפקד כוחות האוויר של הגזרה המזרחית, הבחין שהסיירת האווירית לא נמצאת באוויר. הוא טלפן ישירות לאותו מפקד טייסת, למה המטוסים שלך לא באוויר? הוא התנצל שמסיבות אישיות הוא לא יכל להגיע והוא עכשיו יוצא למטוסים. כמובן, כשהוא הגיע כבר למטוסים, כבר לא למטוסים. למה הוא באמת לא הגיע? אילו המטוסים שלו היו באוויר, היו רואים את כל הארמדה שלנו טסה, מדווחים, ואז היה אוי ואבוי. למה באמת לא טסו? זה יתברר אחר כך. למה? באותו ערב החליט מפקד חיל האוויר המצרי. סידקי מחמוד, לעשות מסיבת ריקודים לכל הטייסים. לחזק להם את המורל, לפני המלחמה, לעשות להם כיף, מה שאומרים.
הרבה אוכל, הרבה משקאות, הרבה הופעות. אז ככה הם הלכו מאוד מאוד מאוחר לישון. והבוקר הבחור שכזה קם מאוחר. נו, גם זה מקרה. גם זה מקרה. הנונמם שותק. הטייסת באוויר לא נמצאת. וכאן מגיעים לנס השלישי, רבותיי. בעבר הירדן הותקנה מערכת מקם חדישה מאוד מאוד מתוצרת בריטית, שכיסתה את כל ארץ ישראל וחלק גדול מהים התיכון. זה על הר גבוה 1,300 מטר, קוראים לו אג'לון. עכשיו, הצבא המצרי, הוא עמד תחת פיקוד על הירדנים גם. הם קיבלו את השליטה גם על הירדנים. ולכן הרדאר שלהם היה מחובר עכשיו למצרים. ביום הראשון של המלחמה, ב-7:20, הרדאר הירדני מתמלא בכתמים. עשרות נקודות זהירות, והתצפיתן, הבקר קוראים לזה, שאחראי על המקם, מזהה מטוסים ישראלים. אז הם המריאו ב-7:15. ב-7:14 המריא הלהק הראשון מחצור, ובמשך 10 דקות כל המטוסים היו באוויר. הוא מיהר להעביר למטכ"ל המצרי את הקוד להתקפה. הקוד להתקפה הייתה המילה ענב. ענבים, בערבית, ענב. ענב זה ענב, בעברית. המודיעין המצרי קיבל את השדר והוא לא מצליח לפנח את זה. מכשיר הקליטה משמיע קולות זמזומים ולא מבינים מה זה. והוא בשוק מירדן, הוא משדר ענב, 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 ענב. הם בסוף מרוב כעס נטרלו את המכשיר. לא מבינים מה בן אדם הירדני רוצה. מה התברר, רבותיי? הקוד הזה הוחלף כמה שעות לפני זה. בשעה 12 בלילה, חיל המודיעין המצרי החליף את הקוד. והקוד להתקפה כבר לא היה ענב, אלא מילה אחרת. ולכן, המכשיר שלהם, המחשב שלהם לא ידע לזה אותה מן הענב. כשהם התחילו לחשוב, אולי הבחור הירדני עדיין משדר על קודים ישנים, כבר היה מאוחר מדי. אם כן, רצף. כאן מנטרלים את הנונמם. כאן סיור האוויר לא עובר. כאן כמה שעות לפני כן, ב-12 בלילה, החליפו את הקוד. והירדני ברוב הרגל עוד חזר על הקוד הישן. כל אלה עובדות שלא ניתנות לחיזוי על ידי המודיעין. אי אפשר להגיד המודיעין ידע את זה, היו הדלפות. לא, זה דברים שקרו מעכשיו לעכשיו. מה שקוראים טעויות אנוש או שטויות אנוש. כלומר, לדברים מיידיים. אף אחד לא יכול לומר, כן, אנחנו ידענו, אנחנו ניחשנו, היה לנו מרגל. לא. מה שקוראים צירוף מקרים. כשהחליטו שמחר יוצאים למלחמה, אף אחד לא ידע שהערב עושים מסיבה לטייסים, או מחר טייס יתעורר מאוחר, או שהוא בחר בבוקר יתבלבל בקוד. כל מי שעיניים לו, רואה שרק יד השם הייתה כאן. מעת השם הייתה הזאת, היא נפלאת בעינינו. אין איש שיכול לומר בכלל הסבר אחר. אין איש שיכול לומר את זה. אם כן, אותה מלחמה שצפינו בה, שתחילתה ייאוש, שתחילתה פחד, שתחילתה הקמת בתי קברות המוניים, שיתוק מראש הממשלה ועד הרמטכ"ל, היא הופכת להיות למלחמה לא רק הטובה ביותר בישראל, אלא בתולדות המלחמות בעולם,
עד היום לא נמצא לזה אך ורע, אך ורע. ואז מתחילים לצאת יחידות הקרקע, יחידות הקרקע. הן יוצאות לתוך סיני, והיו שם ביצורים חזקים מאוד, ממש. גם בצפון סיני, גם במרכזה, ברגף גפה, בלחפן, הרבה מוצבים מאוד מאוד קשים. מאוד מאוד קשים. והתחילו עם מלחמה לא קלה. לא קלה. אבל בגלל שחיל האוויר שלהם נוטרל, חיל האוויר שלנו יכל לתת את הסיוע. בשעות הבוקר של היום הראשון למלחמה פתחו תותחים ירדניים בהפגזה כבדה על כל ערי ישראל. הירדנים האמינו לדיווחים של המצרים. ביניהם ירושלים, תל אביב, נתניה, כפר סבא, עפולה, עשרות ערים וישורים נוספים. כבדה במיוחד הייתה הפגזה על ירושלים לפני 50 שנה, שרחובותיה כוסו באלפי פגזים, שגרמו לעשרות רבות של נפגעים, הרוגים ופצועים. אם מישהו יראה פעם את ישיבת מיר בשכונת בית ישראל בירושלים, יש עד היום סימן למעלה בקיר של פגז שפגע בישיבה. כל ירושלים הייתה נתונה לפגזה כבדה מאוד. ישראל העבירה לחוסן כמה מסרים חד משמעיים. תפסיק עם השטויות, תעצור. לא היה לישראל שום רצון להילחם בירדן, אבל היא נכפתה לעשות זאת. היא נכפתה, כי הוא המשיך להפגיז. המשיך להפגיז בתים, בית אחר בית, עיר אחרי עיר. ואז התקבלה החלטה לצאת. מבחינה צבאית הייתה בעיה. הם הפגיזו את אחד משדות התעופה הכי טובים שלנו. מי שמכיר רמת דוד בעמק יזרעאל. המסלולים הפגזו על ידי הירדנים מהערים. אם כן, למרות קריאותיה של ישראל דרך גורמי ביניים שיחדלו, לא הייתה ברירה אלא לצאת למלחמה. ואת ההמשך אתם יודעים. צעד אחר צעד ישראל נקררה. גם את העיר העתיקה לא רצו לכבוש. בגלל כל הבעיות הבינלאומיות, כנסיות וכדומה. אבל לא הייתה ברירה. הם אילצו אותה. ושחררו ביום כ"ז באייר, שחררו את השומרון. חטיבת הראל, שאיבדה 450 לוחמים במלחמת השחרור, היא זו שכבשה כרגע את אותם מוצבים ואת אותם מקומות. הלוחמים הירדנים היו יודעים באומץ ליבם עוד ממלחמת השחרור. אבל כמו שקרה במצרים מהיום השני, רבותיי, הם עזבו את המוצבים, הם יכלו ללחם במתחמים שלהם שבועיים ושלוש. הם היו בגובים קונצנטרינות, עם שדות מוקשים, עם אוכל לרוב, עם תחמושת, בלי די. לפתע פתאום הם נטשו את המוצבים, התחילו לברוח. ולא זו בלבד, הורידו את הנעליים ונסו מנוסת יחפנים. זה שקרה במצרים חזר לעצמו עכשיו בירדן. על סוריה בכלל לא הייתה תוכנית לכבוש אותה. אבל הגיע לחץ מהיישובים, מאותם מקומות שהיו נתונים לאיום של הסורים מאז קום המדינה. כל פעם הפגיזו קיבוץ אחר, מושב אחר וכדומה. כשהתקבלה בסוף ההכרעה מחוסר ברירה לכבוש גם את העיר העתיקה. לקחו כוח מסיני, הנחל המוצנח. גדוד 50, מי שיודע, שלמעשה הוא היה אמור לצנוח באל-עריש. אבל הם התאמנו כל תקופת ההמתנה
הם התאמנו על מלחמה בתוך חול עמוק על הריש. בלי התראה מוקדמת, אמרו להם לעלות על המסעיות, והם הגיעו לירושלים, ללא הכנה, ואני מגיש שוב, לקרב הכי קשה שיכול להיות. מי שמבין קצת בצבא, הקרב הכי קשה קוראים לו קרבות רחוב. זה מבית לבית, מחדר לחדר. זה עם, בעיקר עם נשק קצר טווח, כולל סכינים, כולל פיגיונים, זה קרב מאוד מאוד אכזרי. זה מה שהוטל עליהם. היה קרב עקוב מדם על גבעת התחמושת. היום כולם סבורים שהייתה שם טעות שהם לא קיבלו סיוע אווירי, אבל זה מה שהיה. בעיר עתיקה לא יכלו לתת סיוע אווירי וגם לא ארטילרי. כי פחדו שאם יפגעו באחד מהמקומות הקדושים, הקבר של ישו או כל מיני כנסיות כאלה, תקום סערה עולמית. ולכן הבחורים נאלצו לעשות את העבודה בידיים, עם הרבה הרבה קורבנות. והכותל שוחרר. מוטה גור הכריז בקשר, הכותל בידינו. וכך כבשו את הר הצופים ואת כל הסביבה, ולאחר מכן גם ברמת הגולן הדבר חזר על עצמו, קרבות קשים, קבורות גבורה, ונרבשה גם רמת הגולן. גם את תעלת סואץ לא הייתה כוונה לכבוש. חיילים שהפרו פקודה כבשו את תעלת סואץ. זה היה בניגוד להוראות. בניגוד. אבל זה שקיבלנו אז. כמו שאמרתי לכם, יש כאן עוד הרבה מה לדבר והרבה מה לספר. אבל אני רוצה לספר לכם עכשיו סיפור מאוד יפה, מאוד מעניין. מפקד החזית היה אלוף ישעיהו גביש, שהשם שלו בצבא היה שייקי גביש. והנה יש לפניי רעיון שקיים איתו סופר בשם משה פרגר, ניצול שואה, שכתב הרבה הרבה על השואה, שנפגש איתו לאחר המלחמה. אני רוצה להראות לכם רק, רבותיי, את פקודת היום ששייקי גביש נתן ללוחמים. תמיד כשיש מלחמה, המפקד מוציא פקודת יום. הנה לפניכם פקודת היום כפי שהיא מוקלדת, כמי שהייתה באורגינל. והוא כותב, גורל מדינת ישראל נתון בידיכם. עיני העם כולו נשואות ברגע גורלי זה אליכם. ומתפללות לניצונכם ולשלומכם. והיא השם עמכם. משה פרגר נפגש עם שייקי גביש, במטכ"ל. הוא שאל אותו, אני אקריא לכם. המילים מדברות בעד עצמם. סלח לי, אלוף גביש, על העזות שבי. חשוב לי מאוד לדעת איזה סוג חינוך קיבלת בילדותך. בבקשה. אשיב לך ברורות, אני מחיילי הפלמ"ח. נולדתי בתל אביב ואני חניך זרם העובדים. זה אחד הזרמים בתנועה הסוציאליסטית. האם מוצאך מבית מסורתי? אולי ספקת איזו מידה של השפעה דתית אצל ההורים שלך? לא. אינני זוכר שום דבר מיוחד. ההורים שלי לא היו דתיים. אבא לא הלך לבית כנסת. רק פעם סיפר לי שבצעירותו לימדו אותו לקרוא בספר תורה בלטביה, ליד ריגה, שם, רוסיה, פולניה. אך כל זה נשכח ממני. אם כן, סלח לי, אלוף גביש, מניין צץ אצלך לפתע פתאום הרעיון הזה לסיים את מנשר הקרב המיוחד לחיילי ישראל שהוכן אל עדך לקראת המערכה המחרד בדר סיני? באותה קריאה מופלאה. והיא השם עמכם. אתה לא ברקע דתי, גם לא מסורתי,
בצבא אין סטנדרטים כאלה. מעולם זה לא היה. אני עוד זוכר את כרזת העצמאות. ישראל בטח בצהל, עזרם ומגינם הוא. כן, ככה בגוריון ניסרס. הלא בעצמך תדע, הוא שאל את אלוף גביש, שזאת כלל לא הייתה נוסחה מקובלת ורשים ממלכתיים. ודאי לא בנוסחאות של צהל. ואז עונה לו שייקי גביש כך. אספר לך בקיצור נמרת קצת זה קרה. היה זה בימי הכוננות, שנתארחו יותר מדי. הכוחות שלנו נפרסו במרחבי הנגב, והאויב המצרי דוחס את גייסותיו ללא הרף לתוך מדבר סיני. אנו מצפים להכרעה מדינית מאת הממשלה לנוע או לא לנוע. המתיחות היא מרבית, עד להתפקע ממש. לילה אחד עבר עליי ללא שינה, ואז יצאתי החוצה מתוך מוצב הפיקוד המרכזי שלנו שהיה מוסווה לחלוטין. הרימותי עיניי לשמיים המכוכבים, בלב נתעוררה תחושה חזה ומדרבנת. איזו רוח של השראה עברה עליי. והניע אותי. העמקתי את מבטי מעבר לקו הגבול שלנו, ובבת אחת חשתי בעליל את כל תעצומות כיסות האויב שהורגזו הפעם נגדנו. ואמרתי לעצמי, אני המפקד. עליי הוטלה אחריות להתמודדות גורלית זו. ובן רגע נדלק הניצוץ המזהיר הזה לקרוא אל השם אלוקי ישראל. אל השם אלוקי ישראל. כפי שעשו זאת לוחמי ישראל ומצביעיו בימי התנ"ך. את ספר התנ"ך דווקא למדתי את זה בבית הספר. ואת המלחמות כפי שהן רשומות בדברי הימים, בספר דברי הימים, ידעתי בעל פה. ואז חזרתי לחדרי במוצב הפיקוד והחלטתי לנסח בעצמי פקודת יום מיוחדת. כי בדרך כלל מנסח את זה הממונה על הכתיבה, קצין חינוך וכדומה, דובר צה"ל, בעצמי. שנפרסם אותה מיד עם פתיחת המערכה, כי לא ידעו מתי תיפתח. באוזניי הדהדה בקול חזק וכובש הקריאה הזאת אשר הושמעה בימי יהושפט מלך יהודה מפיו של יחזיאל בן יחריהו, שהייתה עליו רוח השם. אם כן הנביא, בימי יהושפט המלך, יש נבואה שכתובה בספר דברי הימים ב' פרק ח' פסוק תדבב. אל תראו ואל תחתו מפני המון הרב הזה. מחר צאו לפניכם והשם עמכם. כך ישבתי וניסחתי את המצר לחייל. אתם שומעים? אדם ללא זיקה, לא מסורתי, ברגע של סכנה הוא יוצא ופתאום מקבל השראה מאיזה פסוק בספר דברי הימים. שואל אותו המראיין, הסופר רגר, המותר לי לשאול אותך, אלוף גביש, באיזו צורה קיבלו החיילים שבפיקודך את המנשר עם הקריאה הזאת? אגיד לך את האמת, המשיך. עוד באותו לילה לאחר שניסחתי לעצמי פקודת היום, קראתי לקצין החינוך החטיבתי שלי, נתתי לו לקרוא הראשון את המנשר ולחוות דעתו. הוא קרא והגיב בהפתעה הגדולה, הכל בסדר. אבל, מה הפסוק הסופי? מה קרה איתך? מה פתאום? פסוקים? ממתי יש פקודת יום פסוקים? לא נכנסתי עמו בוויכוח, פקדתי עליו קצרות. את הפסוק הזה אני בחרתי, עליך להדפיס את פקודת היום. פקודה זה פקודה, פקודה. וכך פורסמה והופצה פקודת יום מיוחדת זו,
וקצין החינוך שלי הודה לי אחר כך בתום הקרבות, ניגש אליי ואמר, המפקד, אתה צדקת ממני. החיילים סיפרו לי שאת כל הדברים היפים שנאמרו במנשר הקרב שלנו, שכחו לעת מהלכה של המערכה האכזרית. רק הפסוק הזה נחרט עמוק עמוק במחשבתם וקראתם. דווקא ברגעים החמורים ביותר של המאבק, והיא השם עמכם. והיא השם עמכם. ואז המשיך וסיפר שריקי גביש. לאחר המלחמה הזמינו אותם לארצות הברית, את כל הגנרלים, לאסוף כסף, כסף. מלחמה עולה הרבה כסף. והוא נסע מקבית היהודית המאוחדת בארצות הברית, ייפגש עם כל גדולי המיליונרים, ואחד הרבנים ביקש ממנו, בוא תיפגש גם עם עמך, לא רק עם גנרלים, לא רק עם עשירים. בוא לה בכנסת שלי, אני רוצה שתפגוש פעם יהודים פשוטים, עמך. הוא הלך. איך אוכל לתאר חוויה עצומה זו? סיפר שייקי. בכנסת על עם היהודים. הרב הציג אותי בנאום נרגש, ואני לא יודע איך ומהיכן, אבל בידו הייתה הנוסחה של פקודת היום, הרב הזה באמריקה. מי שהקריא הרב את הפסוק הזה, והיא השם עמכם, והצביע עליי, שאני הגנרל הישראלי שכתב זאת, ושאני התפללתי לעזרת השם אלוקי ישראל שהביא לנו ניצחון במלחמה, פרצו כל היהודים הנספים בתשואות מרעישות. הייתה זאת התפרצות של התלהבות יהודית שקשה לתאר אותה. אנשים בכו בתוך התרגשות. אנשים חיבקו אותי וריפו על הנשיקות. הייתי כל כך נרגש ונסער, כי במעמד זה הובהר לי באיזה מיתר גנוז ומקודש בנשמת האומה הצלחתי לנגוע עם פסוק זה. הרעיון הוא ארוך, אני קראתי ממנו רק קטע. מה אנחנו רואים? אצל כל יהודי רבותיי, גם מי שרחוק מתורה, גם מי שרחוק מצפות, גם מי שלא חונך כלל, ואפילו מי שחונך אנטי, יש ניצוץ יהודי. בעומק הנשמה יש אמונה אצל כל אחד. אצל אחד זה מתעורר לפני תאי הגזים, אצל אחד זה מתעורר לפני קרב גורלי ומכריע, אבל אצל כל אחד הנקודה הזאת נמצאת. אני אספר לכם. אותם חיילים שהזכרתי, חיילי גדוד 50, נחל מוצנח, שרובם היו בני קיבוצים. חלק גדול אפילו שמוצניקים, מאנשי שומר הצעים. כשהם עברו על יד ישיבת מיר, משכונת בית ישראל, על יד מאה שערים, שיושבת על קו התפר, היא בדיוק שווה על הגדר, כמו שהשטח ההפקר. בין ישראל לירדן היה שטח הפקר. אותם צנחנים באו, חתכו את גדרות התיל, חדרו לשטח אויב. כשהם ראו בחוץ את בחורי ישיבת מיר, הם ניגשו ואמרו להם, אנחנו צועדים עכשיו לקראת קרב מאוד קשה, מאוד אכזרי, קרבות רחוב. היו ודאי ודאי הרבה פצועים. מי יודע, אולי גם הרוגים. אנחנו מבקשים מכם, תעלו למעלה לישיבה, תתפללו בשבילנו ותלמדו תורה לנצחוננו. אף אחד מהם לא שאל את בחורי הישיבה, למה אתם משתמטים? למה אתם הולכים לצבא? אף אחד לא שאל אותם, למה אנחנו הצנחנים צריכים לשפוך את הדם בשבילכם? לא. כי ברגע של אמת הכל נעלם. ברגע של אמת לכל יהודי יש אמונה פנימית, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. ברגע של אמת כל הצנחנים הקשוחים שעוד נשארו בחיים עמדו ובחו כמו ילדים, והתמונות מצוגות על הכותל המערבי, על אותם אבנים עתיקות יומין.
הכל נפתח, הכל נפתח. אם כן, כשאנחנו נמצאים באותו יום זיכרון, כשאנחנו נמצאים במלאת יובל שנים, יובל שנים, לניצחון הגדול בהיסטוריה, אנחנו צריכים לדעת מאת השם הייתה זאת, הנפלט בעינינו. ומאת השם להראות לנו את חסדו הגדול עלינו, מה שלא עשה לאף עם. אנחנו אומרים בתהילים, אומרים בהלל, הללו את השם כל גויים, שבחוהו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו ומת השם לעולם. ושלום המפרשים וכילם הגויים צריכים להודות כי גבר עלינו ולא אנחנו. והסבירו הרבה הרבה צרות הם רוצים לעשות לנו והם לא מצליחים. כי השם מכשיל אותם ורק הם יודעים מה הם באמת זממו לעשות. דיינו מה שאנחנו כן יודעים. שבכל דור קמים עלינו לחלותינו, וללא דברים מהעבר הרחוק, אלה דברים מההווה הקרוב. גם אותה מלחמה שכבר הראתה לכל הערבים את התוצאות של המלחמה, זה עלה להם ביוקר, מאוד ביוקר, לא הביאה שלום, לא הביאה רגיעה, ועד היום, המדינה היחידה המאוימת בעולם בהשמדה זה רק ישראל. זה רק ישראל. אין שום מדינה שמאיימים עליה בגלוי שהוא תושמד. לא. והקמים עלינו לחלותינו זוכים לכבוד בכל העולם שלא תהיה טעות. אתם מכירים את זה. מכירים את זה. והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אותה מלחמה נועדה לחשוף לנו את הניסים הגלויים. מפני שכמו שכתוב בספר יהושע, השם אמר ליהושע, אני אעשה לך ניסים שלא נראו בכל העולם. נפלו, אתם זוכרים, אבנים מהשמיים. שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. גם את הצירה שלח לפניך, אומר הקדוש ברוך הוא למשה. אבל בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא מזהיר ומטרה ביהושע. אבל אם אחרי כל זה אתם לא תשמרו את המצוות שלי, אז איך כתוב בתורה? כאשר סס עליך, כמו שהקדוש ברוך הוא שמח לעזור לנו, חס ושלום הוא גם יכול לשמוח כביכול לעזור לאויבים. ככה הקדוש ברוך הוא מטרה ביהושע. אני מנחיל אתכם את הארץ הזאת, את ארץ הקודש. ארץ זבת חלב ודבש, כדי שיוכלו לעבוד את השם מתוך שמחה, מתוך כל טוב. אבל אם לא תעמדו בזה, אם תבגדו בי, תשלמו את המחיר. ואכן ראינו את הדברים, כל מי שיקרא בספר שופטים יראה את זה. כל תקופה מסוימת הם סבלו קשות ממדיין, מהמלאק, ממואב. חזרו בתשובה, נהיה שלום. 40-50 שנה, שוב נפלו, שוב. התופעה חזרה לעצמה. אני חושב, במלחמת ששת הימים התקיים בנו מה שאומרים בשיר של רבי שלמה על קבץ, בקבלת שבת. לך דודי לקראת קלה. ימין ושמאל תפרוצי. כשעומדים הפנים למזרח, ימין זה הדרום ושמאל זה הצפון. ואנחנו פרטנו אז ימה וקדמה וצפונה בנגבה. אבל מה הייתה התכלית? מה הייתה הכוונה? ואת השם תעריץ. אם היינו עושים זאת, היה מתקיים בנו, אני ללא ספק בטוח בזה. וכבוד השם עלייך נגלה, עלייך נגלה. אבל לצערנו תייחו את הדברים, כל מה שסיפרתי לכם נודע אחרי הרבה זמן, אם בכלל,
והפכו את הכל זה לכוחי ועוצם ידי. אני זוכר, כל שבוע יצא ספר על אלוף אחר, וכולם תוארו כמו האלילים באולימפוס היווני, כל אלוף גדול מחברו, ואיך הם עשו, ומה הם עשו, ומי יודע. אבל זה כלל נכון, כלל הוא אמת. ואני אספר לכם רק אנקדוטה אחת. היה בן אדם אחד גאון עצום, קראו לו יוסקי נאו. הוא המציא בחיל אוויר המצאות שאף אחד לא ידע, של לוחמה אלקטרונית, לשבש את המקם של האויבים. גאון בתחום האלקטרוניקה. ויש לו חלק רב במה שעשו. אבל הנה תקשיבו. 5 חודשים לפני פרוץ מלחמת יום הכיפורים, זה מפרסם היום דוקטור אורי מילשטיין במעריב, היסטוריון גדול, חוקר גדול. 5 חודשים לפני פרוץ מלחמת יום הכיפורים החליף בני פלד את מוטי הוד, שהיה מפקד החיל. זמן קצר אחר כך הוא זרק את נאור מחיל האוויר, כי באחת הישיבות אמר נאור לפלד שהוא לא מבין כלום בלוחמה אלקטרונית. ופלד היה אדם חדור גאווה בצורה מוחצת. הוא איפה אותו יש לו. אמרת, אבל אני לא מבין. התעשייה האווירית שמחה על זה. התעשייה האווירית חטפה את יוסקי נאור לשורותיה, והוא עמד בראש חטיבה של לוחמה אלקטרונית, וקיבל פרס ישראל על ההמצאות שלו. אבל תקשיבו טוב. המבוגרים עוד זוכרים מה היה במלחמת יום הכיפורים. הטילים של המצרים שסופקו על ידי חיל האוויר, שקראו להם SA-6, SA-3, היו טילים איומים. לנו שום הגנה. הם קראו את הכנפיים של המטוסים שלנו כמו סמרטוטים. הטייסים שלנו נפלו אחד-אחד. זאת הייתה הקטסטרופה של כיפור. לדבריו של יוסקי נאור, הוא פיתח לקראת מלחמת יום הכיפורים חסמים לטילי 3SA ו-6SA. כלומר, הוא פיתח כלי הגנה נגד הטילים האלה. אבל בגלל שהעיפו אותו מהחיל, אלוף פלד לא ידע על זה בכלל. הוא היה טיפוס עצמאי. הוא עבד יום ולילה עם כמה חבר'ה, ואף אחד בכלל לא ידע מה הוא עושה. הכל היה סודי. המחיר ששילם עם ישראל על זה שהעיפו את היוסקי הזה, היה יקר. אחר כך קמה ועדת חקירה בראשות נשיא בית המשפט העליון, ועדת אגרנט. כותב דוקטור אורי מילשטיין, הוא דיבר באריכות עם יוסקי הזה. זה לא סתם שמות. הוא ישב באריכות עם יוסקי נאור הזה. אחרי המלחמה יעץ עזר ויצמן לנאור לתת על כך עדות לוועדת אגרנט. מקורבו של פלד, ראש מחלקת מודיעין באותה מלחמה בחיל האוויר, רפי ארלב, התחנן בשם פלד ובשם חיל האוויר שימנע מכך, ונאור אכן לא התייצב לפני ועדת אגרנט, כי אז כל התיק היה נופל על פלד. כשפלד נטה למות, השניים נפגשו פעמיים. במפגשים הללו פלד בכה וביקש סליחה, נאור סלח. זו הנקודה האישית הסנטימנטלית. מבחינת המאמין, רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא משתק את חיל האוויר ומשתק את התצפיתן ואת הכל הכל. וכשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז בגלל איזה פליטת פה, אז פלד זורק את נאור, וכל המחשוב שקיים לא ידוע לאיש אחד, וכל חיל האוויר וכל הצבא הישראלי, כל מדינת ישראל מובסים ומוקים בצורה נוראה וקשה. כי כמו שהקדוש ברוך הוא יודע לעזור, הוא יודע גם לסתור, ואוי ואבוי אם מקבלים את הסתירה מהקדוש ברוך הוא. זה הלקח שלנו להפיץ. שימו לב, איש אחד זרק מילה, השני זרק אותו, ולאיזה תוצאות אומללות הובלנו כולנו. ולכן הלקח מכל זה,
לכל דבר יש מחיר. כשעם ישראל ראה את קריעת ים סוף, מה כתוב? וימינו העם בהשם ובמשה עבדו. כשעם ישראל ראה את הנס של מרדכי ואסתר, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם, הנס הזה של פורים גרם לחזרה בתשובה של כל עם ישראל. כשנעשה הנס בימי החשמונאים, מה זה גרם? כמעט לא נשארו יהודים מאמינים. רש"י אומר בספר דברים, פרשת זאת הברכה, מתתיהו עם 12 איש יצאו למלחמה. אבל הנס הגדול שראו כולם, של הרבים והחזקים שנפלו בידי המעטים והחלשים, גרם לכל עם ישראל לחזור בתשובה. אז אילו זכינו והדבר הנעשה גם בימינו, אני בטוח, בטוח, שהקדוש ברוך הוא ממשיך ברוב רחמיו ומביא לנו משיח צדקנו מיד מיד. ואנחנו תקווה ותפילה שאומנם יפקחו עיוורים עיניהם, כמו שהנביא אומר, העיוורים ראו והחרשים שמעו, ויראו את חסדי השם עלינו יום יום ושעה שעה בכל מצב שהוא, ויקוים בנו השיבנו השם אליך ונשובה חדש ימינו כקדם.